בינינו לבין הכחול? ציון בודק. הכחול. זה משהו ענק? לא יודע, הקטן. תראה איך הוא נכנס. ציון, כמה זמן ייקח לך להתארגן? אתה מוכן כבר? אני מוכן. אוקיי. לא, בסדר, אין בעיה. לא, היה פה ניסיון לייצר איזה סוג של השמצה... פטיציה, כולם פה פטיציה נגדך. כן. קדימה. לא נורא. לא חשוב. לא חשוב. בוא'נה, אייל, אתה לא נוסע עם הנעליים החדשות האלה. באמת, אנחנו כולם פה יהיה בוט. לא, אז מה? הכל יהיה בוט. מה זה לא אז מה? הכל בוט, כל השבילים בוט. זה כל עוד זה לא טניס, אין שום בעיה, מה? לקחת חולצה ארוכה? לא, לא יכולה חולצה. אל תדאגו לי, מסודר. משהו, חולצה כזו, ועליה תשים את ה... לא, לא צריך. עוד מעט תהיה חם. יאללה, הרגליים רועדות זה מההתרגשות לקראת המסלול או בגלל שקר לך? לא, בגלל שאני... חולה? יש לי ציפור קטנה בלב. הנה. בוער. בני, יאללה, כמה זמן ייקח לך להתארגן? יאללה, בוא, נוסע. אני הייתי פה ב5:15. מתי? ב6:15? מה להביא תרן.